כן, יוסי. מה נשמע? ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, תודה לשם. היום חתונה ראשונה וזאת השם. היום חתונה ראשונה. שעה טובה. תשמע, אני בפלונטר רציני. מה הבעיה? אני דיברתי עם אתם הפעם שלה. רבי עקיבא 20 חנק לילד, מי יוצא? יאללה, אתה איזה מדבר איתך, זה ביי. אני יוצא מ... הלל ושמי. תשתלו שם קורונה, אבל מה עבור בראש? שהלוואי שיגיע כונן לפניי ויציל את הילד הזה. מה, הייתה כחולה או משהו? לא, אפילו לא הייתה כחולה, אני ניסיתי לגרום לקליטה, אבל... בריאות. ביטלתם? יופי. תודה. הכל בסדר. הכל בסדר. אני בלה משהו, הציעו את זה, הכל טוב. וכשצריך בשנייה אחת להציל חיים, אז עושים את המהות שנייה וחוזרים חזרה לחיים בחזרה. זה המשפחה שלי, הבוסטר לבת שלי הקטנה. זה הבתי ספר שלי. חומר חיטוי ומגנים למורים. זה עזרה ראשונה, זה כיתת כוננות, זה הכובע שלי לתפילות, גם זה קיבלתי בקורונה הזו. אני קובי רוזנשטיין, מנהל רשת חינוך לבנים ולבנות חרדים במודיעין עילית, בית שמש, גבעת זאב ולוד, חבר רשת מעוז. בוא נעלה שנייה למעבדות מחשבים שלנו פה מאחת רגע. התחילה הקורונה. המוסדות נסגרים, וצריך להתחיל לדאוג ללמידה מרחוק לתלמידים והתלמידות שלנו. יש כמה הבדלים בין למידה מרחוק במגזר הכללי למגזר החרדי. במגזר החרדי זה בטלפון, בבת אחת מוקמים קווי טלפון, מסודרים לפי כיתות, לפי מספר התועדות של התלמידים, מעקב אחרי התלמידים, להסביר למורים איך מקיטים שיעורים, איך עוקבים אחרי מעקב מי לומד, איך מלמדים מקצועות שהם לא חלמו בחיים שהם ללמד בקו טלפון. פיסו משטחים של דפים פה שחולקו בנקודות חלוקה בכל העיר, בשביל הבנות יבואו לקחת את הדפים האלה. הנה, זה המדפיסים, נהיה פה בית דפוס, פשוט בית דפוס. אני מצטער, עכשיו אחרים לא כתבתי יומן. בער בי בנשמה כל הזמן, איפה אני יכול לדאוג לאחים שלי ולקהילה שלי ולציבור שלי במקום שאני יכול להשפיע ולעזור לו. היום בערב יש פה חתונה. הגיע לאיזה חבר ואומר לי, תקשיב, אין איפה להתחתן. האולמות לא יכולים לעשות אירועים. בלילה עבדו בו קצת לעשות תאורה, כי המקום הזה בסך הכל חצר של בית ספר. מהר, אתה סופר כיסאות שלא יותר מ-50, כן? זה לפי התקן. אני רואה פה הזדמנות לשינוי חברתי. לי מפריע מאוד בחתונות, הבזבוז המטורף של הכסף, שהציבור מבזבז בלילה אחד. בואו ננסה לעשות הרגל שאפשר לקחת אולם שעולה 3,000 או 2,000-3,000 שקל, ולא 20,000. אפשר להתחתן בחצר של בית ספר. וואו, איזה יופי, תראי איזה יפה הם עשו על החתונה. הרב יוסי, מזל טוב. מזל טוב, מזל. איך זה נראה המסכות האלה? מדהים, זה אבא של הקלה. שם יהיה בן אדם עם פתקאות. נספור את האנשים לפי המספר של האנשים. ג'ל פרטי, זה אלכוהול ג'ל, ופה כתבנו את המזל טוב. כמה נבדקים יש? מצא לי את עצמי עוסק הרבה מאוד בנושא של הבריאות של הציבור החרדי, גם מול עמידה מול רבנים. ואז כשזה נכנס, מחלל הפה ומהגריאות, אז... כינסנו את רבני העיר מודיעין עילית ביחד עם ראש העיר ורופאים חרדים שהסבירו לרבנים מה הסיפור, מה קורה פה, ולפי זה יצאו פסקי דין של הרבנים. ככה, שם את זה מול הרבה. אני ב-100% יודע ומאמין שהעיכוב בהנחיות שהגיעו בהרבה מאוד דברים וההבנה של הציבור החרדי בנושא הקורונה היה מחוסר תקשורת מולו. הציבור הישראלי הבין מה זה הקורונה ואיך צריך להיזהר ממנה ואיך צריך להישמר, והציבור החרדי לא ראה ולא הבין ולא שמע. ומי שקיבל את ההחלטות לא הבין, צריך לדבר איתם בצורה אחרת. זה לא הצורה שאתם רגילים אליה. כל פעם שאתם מחטים ידיים, אתם מקיים מצווה דאורייסה. נשמעתם מאוד למה שעושים, זה מצווה דאורייסה. כל שמירת מרחק, כל רגע, יכול לקיים מצוות, הרבה מצוות כל היום. זו זכות גדולה שלכם, כל הכבוד. לא נתפס, העיר הזאת ביום כזה, הרי הייתה כולה אפופת עשן, כולה בוערת ממדורות. ושמים כזה מודעה שמשרד הבריאות אין להדליק מדורות בגלל הקורונה, ולא הייתה פה היום כמול מדורה אחת. אי אפשר לקבל החלטות על אנשים שאתה לא מתוכם. בוא תשתף אותם בקבלת ההחלטות. כשיכלנו לדבר עם רופאים מול רבנים, שישמעו את הסיפור של הרופאים, והרופאים ידברו איתם, והרופאים ישמעו אותם. מה הקושי של רבנים? תבינו שיש קהלים שלקבל בשבילם החלטה לא להתפלל במניין,
זה לא כמו לסגור בית קפה. זה ממש לא. היום אנחנו פותחים שתי ישיבות בחצרות של מוסדות אחרים שלנו. זה המנהל של הישיבה, שאתמול פתאום הוא התקשר אליי הבוס שלו, אומר, צריך מקום לישיבה. גנים מלא לא עובדים פה שעות אחר הצהריים, נכין להם פה תאורה. את השער הזה פותחים פה, פותחים את הגן, את השירותים פה, פזרים הבחורים איפה שהם רוצים, יש לך פה לימוד תורה לשמה. יש פה מאות בחורים במודיעין עילית, שאין להם איפה ללמוד. הכל קיים בזכות שלמדו תורה. זה מה שגדולי ישראל רוצים, זה מה שגדולי ישראל חושבים, זה מה שחשוב להם, וזה מה שאכפת לנו. בתקופה של הקורונה, החודשיים האחרונים, הם בלתי נתפסים בהזדמנויות שיש לעזור לציבור, לרתום שותפים לעזרה הזאת, למצוא מה אתה יכול, לפתוח דברים שיכולים להשפיע לטווח ארוך על הציבור החרדי. אני מדבר עם רופאים, עם אנשי משרד החינוך ועם אנשי משרד האוצר. ואם לא, אם לא היו חברים ברשת הזאת, אם היו יהודים שאנחנו חברים באותו רשת ואנחנו מדברים באותו שפה, והרמת אמון בנו גדולה, כי הם מכירים את הסיפור שלי, ואני מכיר את הסיפור שלהם. האמון בנו גבוה מאוד, הרצון לעזור הוא אחרת לחלוטין. אתה חי בסביבה שלך, אל תסתכל רק על עצמך, תסתכל על מה שקורה מסביבך, ותנסה לעשות טוב.